שלום. הערב אנחנו נכנסים לתקופת זמן מאוד מיוחדת. היום בלילה זה ראש חודש אלול, בשבת, יום ראשון זה ראש חודש אלול, וחודש אלול נקרא בשם חודש הרחמים. אדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מליאדי, ממשיל את החודש הזה לזמן בו המלך יוצא אל השדה. הוא אומר ככה, כשהמלך נמצא בעיר הבירה, בארמון, קשה מאוד להשיג פגישה עם המלך. מי שרוצה לדבר איתו, רק אנשים מפורסמים וחשובים יכולים להיכנס אליו, וצריכים לעבור הליך מאוד מסובך. אבל כשהמלך יוצא לשדה, כולם יכולים להיפגש איתו, אפילו אנשים פשוטים. הם רק צריכים לרצות לראות את המלך, ואז המלך יראה אותם ויקבל אותם בסבר פנים יפות. שזה אומר שהחודש הזה הוא חודש מיוחד עד ראש השנה, מהיום ועד ראש השנה. כל אחד בעצם יכול להרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בחיים שלנו. אם אנחנו רק רוצים, אנחנו יכולים לפנות אל המלך, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. והוא נמצא בשדה, הוא נמצא כאן איתנו, ומוכן לשמוע את התפילות ואת הבקשות שלנו. ואפשר לאחל כבר מעכשיו כתיבה וחתימה טובה, כי ראש השנה ויום הכיפורים מתקרבים. אז בעזרת השם שנזכה לנצל את הימים האלה של חודש אלול, ונזכה להיכתב ולהיחתם לשנה טובה ומתוקה. שבת שלום.